הנה השחקן, ההוא מהערוץ, חולה עליו. תביא פה איזה מערכון, אחד כמוך, לאן כבר יש לו לרוץ? בוא תוציא אותנו קצת מהדיכאון. תגיד, למה לא לוקחים אותך לאיזה מחנזמר? למה אתה לא מנחה שעשועון? כבר שומעים אותך פחות על גלגלי האתר. חבל, אתה מוכשר, מה זה שיגעון? הנה ההוא שעושה קטעים עם הרזנו, שהשתתף גם בסדרה של הטלוויזיה. זה ההוא מהאלה. למה לא לקחת עוד איזה פרסומת? זה נכון שכולכם משתמשים בסמים? בטח זה מקובל אצלכם בתקשורת. תגיד על הופעה כזאת, כמה משלמים לכם? אתם כותבים או שעובד איתכם מדריך? ואמא שלי זה שמחכה מלפפון. דוד שלי מרגן, אז אם אתה צריך... גם בדודה שלי, רכילאית במקומות. הנה ההוא שעושה קטעים עם הרזנו. ככה עושים פליפלופ. וכך ילדים עושים, כך ילדים באים ילדים לעולם. הנה אחד יצא. קוראים לי מוטי. הנה עוד אחד. למה תקראים לך עומר בן זונה?